הזמן שלא יקרה קרה, שלא יקרה קרה. כל הזמן. מה אתה לחוץ כל כך? ואז אתה קם ומשנה. זה אין סופי. נכון. מהרגע שנולדת. נכון. אז חושבים שילדים שמחים. הם לא שמחים, מה הם שמחים? גם הם כל הזמן רצים. מה הם שמחים? כל הזמן הם בשיגעון כזה. בואו, כל הם קופצים. כאילו, מה אתה לחוץ? איפה אתה רץ? כי הם לא מבינים. אם הוא היה רואה את הקבר שם, הוא היה רץ לקבר, בסוף רץ, הוא רץ לשם לתחנה הסופית, לתוך הקבר. מה הוא רץ? איפה הוא רץ? למה? אני רוצה שכל אחד ואחד שיתמקד, לא, מה? לא, יראה לי רק שהיא גילתה למה, לא מעלימה. חכי, מה זה גילית למה? גילית למה זה אומר שאת בתודעה אחרת, את באמת כל היום בהבנה? אין רוב, אז אין רוב, אין דבר כזה רוב. מבחינתי אין דבר כזה רוב. או גילית, את שמה. או שאתה שם או שאתה לא שם, אין דבר כזה רוב. אין דבר כזה רוב. בעיניי, בקנה מידה שלי, אין רוב. אבל זה ודאי שזה ככה. אבל לא ודאי. לא ודאי. אם זה היה ודאי, זה היית שם באמת. זה לא ודאי. אז היית כל הזמן שם. אם זה היה לך ודאי כמו שאת קיימת, אז כמו שאת לא שוכחת שאת קיימת, לא היית שוכחת את מה שגילית. לא, לא מגיעים לשם בהדרגה. מגיעים למה בעלה. לאיפה מגיעים? לשם, לא יודע. בהדרגה מגיעים לפתאום. נכון. למה אבל? כשאתה מגיע לראש העם, אתה בבת אחת על ראש העם, נכון? אבל אתה אמון מטפס כדי להיות בבת אחת על ראש העם. נכון? זה אותו דבר. עכשיו אתה, מה איתך? אני עושה כל דבר, אני חושב שהצעד הבא יהיה יותר טוב. המציאות הבאה תהיה יותר טוב. מדהים. מה זה אומר? אבל למה? כן, למה? מה יש לך? יש חוקיות. רגע, חכה חוקיות. למה? חכה בחוקיות. זה מי שנתקע. עכשיו אנחנו מתחקרים אותו, אחר כך אותך. אני רוצה שתתעקע שם, כי בשאלה הזאת, כי תבין, היא מה שמפריד בינך לבין השלמות. זה הדבר. בוא תמצא את זה. אתה יכול להבין במלא תחומים בחיים. אם עכשיו יגידו לך, כל תחום אתה יכול ללמוד אותו. תלמד פיזיקה, אסטרונומיה, מה שאתה רוצה, איך מרכיבים חלליות, מה שאתה רוצה, אבל להבין למה אני רוצה, למה, מה, לא, לא יודע. זה מצב חמור מאוד. תבין, אתה לא יודע שום דבר על עצמך, ואתה בטוח שאתה מבין, ואני מבין אנשים, יודע למה הוא רצה, למה עושה. מה, את עצמך, אתה אפילו לא יודע למה אתה קם הכיסא. זה לא רק זה שאני לא יודע שום דבר, אפילו היום חשבתי, אני הולך, מה יש איזה בטריה בתוכי? כאילו מה מזיז את הרגליים? השרירים, יופי, זה לא מעניין. מה מזיז את השרירים? כאילו, מה גורם לי בכלל? מה? אותו דבר, אותו מנגנון. אני רוצה לשאול אותך שאלה. רוצה לשאול אותך שאלה, כשהעלה נופל, אתה גם שואל מה מניע אותו? שמה? מה שאלת? שעלה, נופל, אתה גם, שהטיפת גשם יורד, אתה גם שאלה מניע אותו? לפעמים, אבל לא תמיד. מה ההבדל? ההבדל שאני, זה תחתור. אתה הבנת? אם עכשיו היינו מסתכלים במיקרוסקופ, מיקרוסקופ, אני מלביש מיקרוסקופ, אני מסתכל, אני אומר, טיפת גשם יורדת, עלה זז ואותך זז, אני יודע להבדיל? לא. אתה להבדיל? אני לא מבדיל. לכן, מה שזה אומר... רגע, שנייה, הבנת? כן. זה צורות שזזות. אז למה אתה שואל על הצורה הזאת ולא על הצורה הזאת? אתה תתבונן בזה, בסדר? כי אתה מבין את עצמך, אתה כאילו, קודם כל מבין את עצמך, רק אתה מבין למה... לא, אבל זה מדהים אותו, שהוא אומר, מה גורם לרגל שלי לזוז? מה גורם למשהו אחר לזוז? כי זה אותו דבר, גורם לשניכם לזוז. זה מה שזה אומר, כאילו שיש משהו אחר שמזיז אותי, או גורם לי לרצות, או גורם לי לא לרצות. חכה. אתה עכשיו יושב, ונעשה מהתחלה, אתה עכשיו יושב. אתה חווה, חסר לך משהו? או שכן, או שלא. כן. מה חסר לדוגמה? כל כך קשה לך לדעת מה חסר. תבדוק מה אתה רוצה, זה מה שחסר לך. מה כל כך מורכב לדעת מה חסר? יש לך כזה רצון אחד שם שנמצא בסוף, כתוב לך בזה תומה שאני רוצה לדעת. יש רצון להבין, יש רצון של להיות יותר כסף. כן, למה? זאת אומרת, זה מה שמפריד בינך לבין השלמות. אבל איפה פה מה שמצחיק? כי למה אתה רוצה להבין ולמה אתה רוצה כסף ולמה זה? כי אתה רוצה בסוף להפסיק לרצות. נכון. אתה רוצה את כל הדברים האלה כדי שבסוף תהיה במצב שאתה רוצה את הדברים איך שהם.
שזה יהיה מסודר, ואז אני ארצה את זה איך שזה. נכון. כן, אבל... אבל מה, אבל זה לא קשור בכלל. לא, אבל לא טוב לזה. שנייה, אני שנייה. לא, אבל הבעיה שאני אתה תמיד רצון, אבל בטח כאילו, אתה יודע, הרצונות הגדולים שאני אגיד לך מה טוב בזה, אני אגיד לך מה טוב בזה. תן לי להסביר לו ותבין. שנייה. אתה עושה דברים, אנחנו עושים סבב. בסדר? אחר כך אתה נעשה ככה. אבל לא טוב. חכה, תשמור את האנרגיה. עכשיו, אני רוצה לראות, תבין משהו בסיסי. אתה אוכל, עובד, מתאמץ, רוצה להבין וכו' וכו', ואם נשאל אותך, ולמה אתה רוצה להבין ולמה אתה רוצה כסף, תגיד, כי אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני, כדי להגיע למצב שבו אני אוכל להגיד, זה מה שאני רוצה, נכון? עכשיו, דבר ראשון, אתה יודע מראש, שאם יהיה לך את הכל, אתה לא תגיע לזה. שאלה? שגם אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, אתה לא תהיה מרוצה. למה? תבדוק. כי אז רוצים משהו. רגע, תעצור, תבדוק. תבדוק. אולי תהיה משלם. רגע, שנייה, תעצור. תכף נבדוק, חכה, תהיה נבדוק. תבדוק, תעצום את העיניים, תדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה, ותראה מה, הרצון שלך נעלם או לא. לא, נעלם או לא נעלם, תמיד הוא יהיה. אז זה מה שאמרנו. אז בכל מקרה אתה אף פעם לא מגיע למצב שאתה רוצה את הכל. מה זה, אתה גם משנה, אתה בכל מקרה תמיד סובל. אנחנו לא כאילו מגיעים למצב שאין לנו רצון בכלל, תמיד נרצה עוד ועוד ועוד. כי הוא נגיע למצב שאנחנו... כן, אבל... אם המטרה שלך היא בסוף לרצות את מה שיש לך, אז אין לזה שום קשר למה יש לך. כי מה... אם המטרה שלך זה להגיע למצב שתרצה את מה שיש לך... מה זה שאין לי אבל? אין לי, לא פעם לרצות את מה שאין לך. יש לך נגיד חוב מיליון דולר. אתה בסוף צריך להגיע למצב שאתה רוצה את מה שיש לך. עכשיו, אם זה... בסוף אתה רוצה להיות מרוצה מהמציאות, נכון? אתה אומר, אני רוצה לרצות את המציאות. עכשיו, לרצות את המציאות פירושו בלי להיות תלוי במה יש בה. אז מה ההיגיון לנסות לשנות אותה כדי לרצות אותה? הרי כל המהות, הרי אתה בסוף מנסה להגיע למצב שבו תרצה את זה בלי להיות תלוי במה שיש. זאת אומרת שאין לזה שום קשר למה שיש. אתה אומר, לא, אבל אם יהיה את זה, אז אני ארצה אותה יותר בלי קשר במה שיש. אבל זה לא נכון. אתה מבין? זה שקר שקר. כי אתה אומר, כן, אבל אם אני אהיה בריא, יהיה לי יותר קל לרצות אותה בלי תלות בשום דבר. לא, אין דבר כזה, כי לרצות המציאות בלי להיות תלוי, זה בלי... רגע, שנייה. עכשיו, העניין הוא שאתה מראש יודע, אתה מתאמץ, אתה משלה את עצמך. כאילו, אם היית הולך ושורף את כל מה שיש לך, היית כועס על עצמך, למה אני פוגע בעצמי, נכון? אבל לא, אתה לא בן אדם שפוגע בעצמו, אתה בן אדם שמתאמץ כדי לעשות לעצמו טוב, נכון? זה היה השליה, אתה בטוח שאתה עושה לעצמך טוב. אבל במה אתה עושה לעצמך טוב? בזה שאתה עובד בבוקר? איך זה קשור למה שאתה רוצה להשיג בסוף? הרי בסוף אתה רוצה להגיע למצב שתרצה את המציאות איך שהיא. בזה שאתה עושה פעולות לשנות את המציאות, אין לזה שום קשר בשום צורה לבעיה שאתה לא רוצה את המציאות כפי מה שהיא. אם אני... תבין, אתה יכול להגיד שאתה לא באמת רוצה לרצות את המציאות כפי מה שהיא, אתה רוצה שהמציאות תהיה בצורה מסוימת ואז תרצה אותה יותר. אתה יכול להגיד, לא, אני כן רוצה לרצות את המציאות דווקא בצורה מסוימת. ואז כן יש היגיון, למה אתה משנה את המציאות כל הזמן? אבל אם אני אשאל אותך, ולמה אתה רוצה שהיא תהיה בצורה מסוימת? כאילו אם תתבונן טיפה פנימה, כי אתה רוצה בסוף לרצות אותה. כאילו בבטם להם, מה שאתה בסוף רוצה זה לרצות אותה. כאילו, אתה, נגיד שהייתי אומר לך, פה עובדים מרוויחים כסף, אבל יש כדור שאם אתה לוקח אותו, אתה יותר לא צריך לאכול, לא צריך זה, לא צריך זה, אבל אתה לא צריך יותר כסף. מה היית לוקח? את הכדור. של מה אתה צריך לעבוד? אבל אז מה הייתי עושה? אז אתה משוגע? מה זה מה הייתי עושה? תנוח! רגע, תשב בשמיים ותצחק. לא, נגיד שיהיה לו תרופה דוגמה. תרופה, תרופה לא תעבל לו כסף. אתה חומר. נגיד שהוא לא יצטרך יותר. אתה לא יכול לא להצטרך. אם אני לא אוכל, אז אני... בחוקיות שלנו אתה מת בכל מקרה, תפסיק כל הזמן לנגן על זה שאתה מת. רגע, כן, כן, בלי אבל. אתה מת בסוף או שלא, שאם תעבוד לא תמות. אז מה אתה כל הזמן עשה לי דאווין? אם לא, אבל בסוף אני אמות. אם אני לא אעבוד, אני אמות. אז תמות גם אתה אעבוד. אם לא תוכל, תמות. גם אם תוכל, תמות. אם תוכל, לא תמות. אם לא תוכל, תמות עכשיו. אז? נו, מה נו? אז מה עשינו לזה? אז חסכת עבודה. אז איך תוכל? צריך כסף. לא תוכל, לא תוכל, ותחסוך עבודה, מה? איך? צריך כסף, איך תזין את הגוף שלך? למה אתה צריך להזין אותו? מה זה למה? למה? שיסחוד עוד?
לא, אבל זה הגוף, אין מה. זה כמו מדורה, נגיד שאתה... אבל גם עכשיו בשביל להבין אותך, אני כאילו חייב לאכול ולשתות וזה... אל תבין אותי, למה אתה צריך להבין אותי? מה לך תום בפנים או אתה צריך להבין אותי? כן, אבל טוב, אתה מבין אותך מה להתקדם. אנחנו תכף נעשה איתך את הסבב, רגע. רגע, לגבי השאלה שלך. כן. רגע, רגע, אני רוצה שאתה תבין שבסוף, בסוף, בסוף, אם אתה תלך כאילו כמה צעדים קדימה, אתה רוצה לרצות המציאות. וההיגיון אומר שאם אתה מבין שמה שאתה רוצה זה לרצות את המציאות, אז השאלה הראשונה אני שאלתי זה למה אני לא רוצה את המציאות. כאילו מה אני הולך להתאמץ כל כך? כל מה שאתה עושה זה כדי להגיע למצב שתרצה את המציאות. אתה מנסה לסדר את התמונה בצורה שתרצה אותה. רגע, אבל עצרת פעם לשאול את זה למה אני לא רוצה אותה? זה כמו נגיד שיש לך, נגיד הספינה טובעת, כי יש שם איזה חור בקצה, יש שם חור ומטביע את הספינה. ואז אתה מרגיש שהספינה טובה, אתה אומר, טוב, מה נעשה? בוא נכין אוכל, בוא ננקה את החדרים. בוא זה, אתה אומר, כן, ואני שואל לך, למה אתה עושה את זה? אתה אומר, כן, אני רוצה לגרום הספינה לא לטבוע. אבל בדקת בכלל למה הספינה טובעת? כאילו מה, ואולי היא לא טובעת בכלל, אולי בכלל היא לא טובעת, אלא סתם נדמה לך שהיא טובעת. כי אם אתה תתעקש להבין למה אני רוצה לשנות את המציאות, אולי כי אתה חושב שחסר לך, אולי בסוף תגיע למסקנה שבכלל לא חסר לך כלום. אז חסכת את כל המאמץ. למה אני חושב שחסר לי כל דבר? אנחנו לא שם עכשיו. אה? זה אבת עם אחדות. אין אחדות, אנחנו לא דברים על אחדות. אחדות מילה אסורה. The A word. שנייה, אתה מבין אותי? מה הבנת תסביר? כאילו בעיקרון אנושי, אתה הולך לפתור בעיה, שלקוח בא אליך, אומר לך, יש לי איזה בעיה. אתה אומר לו, אז עכשיו מה היגיון? אתה אומר לו, טוב, תקשיב, תן לי $1,000 ואני אפתור לך, או שאתה שואל אותו מה הבעיה? הוא אומר לך, לא משנה מה הבעיה, תפתור. אתה אומר לו, טוב, אין בעיה, אני אגיש פרוטוקולים, אני אכין לך את הצירים, אבל טוב. אבל איזה בעיה? מה הבעיה? תסביר לי מה הבעיה. אולי אין בעיה? מה הבעיה? אולי בכלל הוא צריך להגיד לו, תודה, זה בכלל בחדר השני צריך להיכנס. עכשיו אתה קם הבוקר, אתה אומר, רגע, יש פה איזה בעיה. כן. טוב, בוא נפתור אותה. אבל מה הבעיה? איפה הבעיה? מה הבעיה שלך? נכון, זה כאילו שאני מסיח את דעתי מהבעיה על ידי דברים אחרים שאני עושה במרכאות. לא, אתה לא, זה יותר גרוע, כי אתה חושב שאתה פותר אותה. אתה עוד מתרכז בה כדי למצוא אנרגיה. כשאתה נגיד אין לך חשק לעבוד, זה אומר, לא, אבל אני צריך, כי יש איזה בעיה שצריך לפתור. אבל איפה היא? מה היא? מה הבעיה? איפה הבעיה? תסביר. למצוא את הבעיה, למה אני לא רוצה את המציאות כמו שהיא? כי זאת הבעיה, זאת השאלה, שאלת המפתח. אתה גם חפש תמיד את מה שמעשה לך טוב, את האושר, ואתה מכיר שזה, אתה מכיר את העולם. שנייה, אנחנו תכף איתך. אנחנו תכף איתך, אתה רוצה איתו. אתה הבנת? אתה רצית להגיד משהו? כן, לגבי ה... שאלנו למה אני רוצה. ואני רוצה, לפי מה שאני ככה, אפשר לרצות. אני רוצה בעצם לא לרצות. למה? כי זה קטע דפוק. אני לא רוצה, אני רוצה למלות את ה... זה קטע דפוק, נו. אני רוצה למלות את החוסר, ואז אני רוצה שלא יהיה לי חוסר בעצם. אתה לא יכול למלות את החוסר. למה? מה אכפת לך שיש לך חוסר? אין לך חוסר. הוא אומר שהוא רוצה למלות את החוסר. למה? אני מרגיש שיש לך חוסר, אבל אין לך... טוב, אני עובר אליו. תעבור. אתה. לא, כאילו, תמשיך איתו, אני לא... עכשיו אתה תמשיך איתו. סיימנו, עכשיו אתה. עכשיו אתה יושב על כיסא. כן, למה אתה יושב על כיסא? לא, לא, עזוב. בוא נגיד להתחלה לשים. מה שהייתו, מה שהייתו. אולי יום אחד תבין את עצמך, אתה יודע. אולי מספיק נקב פטיש, אולי יקלט את השכל. לא, לא, לא רציתי לשאול את זה. חכה. עכשיו שאלה, אתה יושב, יושב. עכשיו אתה חווה חוויה, נכון? בתוכך תחושה, נכון? שאני יושב, יפה. שנייה, חכה. אתה חווה תחושה. אנחנו לאט לאט תחושה. עכשיו, האם אתה חווה שלמות אינסופית? שלום, שלום. עכשיו, מה, עכשיו שאתה יושב, אתה חווה שלמות אינסופית? לא. לא חושב שאני מתחילה, אני עדיין יושב כאן איתך. רגע, תעצור, יפה. רגע, חכה, זה מה שאני שואל, מה חסר לך? מה מפריד בינך לבין החוויה שיש לך הכל? מה חסר לך בעצם? לחזור להיות עם שישארתי. יפה, למה אתה רוצה את זה? כי אני רוצה
למה זה עושה לך אושר? כי אתה רוצה את זה. לא, כי אני מרגיש חסר לי. כן, למה? למה אתה מרגיש שזה חסר לך? בפשיטות, אם עכשיו היית חוזר להיות איתה, היית מרגיש יותר טוב, נכון? כן. בלי נו. כן, כן, כן. למה? למה כרגע אתה לא מרגיש טוב כמו שאם היית איתה? מה רע לך במציאות הזאת? מה רע לך פה? למה אתה צריך? לא, לא, אני רוצה. יש לי שאלה. אם עכשיו הייתה בת זוג שלך, והיית פה, היית מרגיש יותר טוב, נכון? כן. למרות שהיא לא פה, למרות שהיא שם בכלל. כן. אז, אבל זה אותו חדר, מה אכפת לך? תחשוב שהיא בת זוג שלך. אם היא הייתה בת זוג שלך והייתה בסין, למה מפריע לך? לא, לא, אבל היא בת זוג שלך, זה בסדר. צריך אבל לדעת. צריך לדעת. מה לדעת? המציאות או את המציאות? מה זה מציאות או את המציאות? אם עכשיו הייתי אומר לך שהיא תחזור אליך מחר, היית מרגיש יותר טוב עכשיו? כן. למה? אבל המציאות או את המציאות עכשיו? אותו חדר, אותו בריאות, אותו מה? מה אתה מתכוון שאתה אומר המציאות, אותה מציאות? המציאות של עכשיו, מה כאילו, האם אתה עד כדי כך משוגע, שאם עכשיו תדע שתחזור מחר, אתה תרגיש יותר טוב, ואם לא, אתה מרגיש פחות טוב? אני לא מבין את זה, אבל זה ככה, זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני רוצה. רגע, נכון, אבל אתה סובל בגלל זה. כי כרגע אתה לא חווה שלמות, אתה אומר, לא, אבל אם הייתי יודע, יכול להיות שהיא תחזור עליו מחר, אבל אם הוא היה יודע עכשיו שהיא תחזור מחר, אני מרגיש יותר טוב. מה? הידיעה הזאת שהיא דלת המצב רוח. אכפת לך. יש לך ודאות מה קורה, מה יקרה עם מוברק? לא מעניין אותי, אבל. למה? לא, רגע, רגע, תעצור. אז זה לא חוסר ודאות. יש לך חוסר ודאות לגבי הרבה דברים. אני רוצה, אני יש איקס. אז חזרנו, זה בגלל שאתה רוצה, אז אני שואל למה אתה רוצה. אז אני אומר, רגע, ואם היית יודע בוודאות שהיא לא תחזור אליך, גם היית רגוע? לא. אז זה לא בגלל החוסר ודאות, זה בגלל שאתה רוצה שהיא תחזור אליך. מה זה קשור לחוסר ודאות? כן, אבל זה גם, וחלק מזה. לא, אתה בפשיטות, אתה כרגע רוצה שהיא תחזור אליך, כן. נקודה, נכון? למה? וזה הורס לך את המצב רוח לפחות באחוז. למה? למה אתה רוצה שהיא תחזור אליך? אני חושב שיהיה יותר טוב. מדהים. למה אתה חושב שיהיה יותר טוב? כי זה... תקשיב, תקשיב. אני מה שאמרתי להם קודם, אגיד לך עוד פעם. אני עכשיו נציגו של אלוהים. בסדר, שלח אותי. הנה, יושב. יש לך שאלות, תפנה אליי, אני שולח ומעביר לך חזרה. עכשיו, אתה מתלונן. אלוהים, אתה יודע מה רוצה שיהיה עכשיו? מה הוא רוצה שיהיה עכשיו? את מה שעכשיו, מה שעכשיו זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה שעכשיו היא לא תהיה איתך ושלא תדע אם היא תהיה איתך או לא. זה מה שהוא רוצה. רגע, רגע, תעצור, חכה. זה מה שהוא רוצה. אבל למה הוא רוצה ככה? חכה, מה אתה, מה זה למה? כך הוא החליט. למה הוא רוצה? אז עזוב אותו. רגע, רגע, חכה, שנייה, שנייה. רגע, חכה, רגע. אם עכשיו מישהו יגיד לך, תרקוד. אתה תרקוד? תגיד לו למה? נכון? למה? אתה תשאל אותו למה. עכשיו אתה אומר לאלוהים תרקוד, שנה לי את המציאות. אומר לך למה? אתה רוצה לשנות. הוא בא לך בתלונה. לא. לא, אתה בא לך בתלונה, אמר לו לא, לא מתאים לי. למה אתה רוצה? מה זה למה אתה רוצה? מה אני חייב לך דין וחשבון? למה אתה רוצה לשנות? מה מציג לך? כי אני כל הזמן מרגיש... כן, כן, למה? אני כל הזמן מרגיש שאני משנה את המציאות. מה? כי כל פעם אני מרגיש שכאילו שהגורל בידיים שלי, ואני משנה את המציאות שלי. מדהים, מדהים הסיפור. תכלס, אתה למה אתה חושב שזה מה שעשה לך אושר? כי זה מה שאני רוצה. מדהים. כן, אבל אם אני אלך איתך לשורש, בסדר, אז יש לי שתי שאלות. אתה לא יודע שורש, אין לך שאלות, אני שואל אותך שאלות, אני שואל. אני רוצה... תקשיב, אני פה שואל את השאלות. לא, אבל אני רוצה להבין, זאת אומרת, אני רוצה להבין... תקשיב, המרצה זה אתה, אני זה ששואל, אוקיי? אתה צריך לענות תשובות למה שאני שואל. כן, אבל הבנתי, כאילו, את התהליך כל שעשית איתם, הבנתי את העניין. אני לא הבנתי, אני לא הבנתי, אני לא קיבלתי תשובה. כי אתה חוזר איתי שוב להתחלה, ואני מבין כבר... איזה התחלה? אני לא יודע התחלה. אני שואל שאלה, למה אתה רוצה שהיא תחזור אליך? אני לא יודע למה אני רוצה. אני לא יודע. אני לא יודע להסביר לך... אז בוא תחשוב. במילים למה אני רוצה. ומה אתה לא יודע להסביר במילים? בגדול זה כאן... אתה מבין את עצמך? בגדול זה כאן אני חושב שאני יותר מאושר. זה הכל. למה אתה חושב שתהיה יותר מאושר? למה? מה יש שם שאין פה? מה? כי כשאני איתה אז ובלידי אז, מה? מה לדוגמה? מה? כי אם אני איתה אז, אז בלי, כן, מה? כי כשאני איתה, אם חייכת בבוקר, אז יותר מוצחה מלא. סתם דוגמה, נגיד. אפה, קח תמונה, צייר, חיוך, סמיילי, הנה, חייכת לך בבוקר. כל פעם תרצה, בפרצין, חייכת. מה אתה צריך שהיא דווקא תחייך אליך? מה אתה צריך? קח תמונה, סלם, סלם, כל פעם שתרצה שתחייך לך חסים. תרצה סאונד, תפעיל סאונד. שאלה, וואי. מה יש לך? לא, אני רוצה שהפרצוף הוא יחייך אליי. מה, למה דווקא? הנה, תראה, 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 תראה,
למה אני רוצה דווקא אותה? אתה רוצה שאני אוכל צהריים במקומך? אתה רוצה לאכול בכוחות עצמך, אתה מסכים לצל לאכול. אין לי תשובה, לא מבין למה אני רוצה. אז בוא תחפש. איך? תגיד לי איך לחפש. האם אתה מבין? על ידי שתשאל למה? שאת, מה זה... אבל אתה לא נותן לי לשאול, רק אתה שואל, אתה לא עונה לי. לא, אני שואל אותך. ומה, אני אמור לך בשאלה. לא, אתה אמור להבין קודם, באמת לחוות את השאלה. אני רוצה להביא אותך שאתה באמת תשאל את השאלה. אני באמת שואל. אתה לא באמת שואל. למה אני רוצה, אני לא מבין. אולי בכלל גם אני לא מבין, זאת אומרת, אתה לא באמת שואל למה אני רוצה, תתרכז, אני אענה לך. כי אתה, אם עכשיו היה לך שתי אפשרויות, או להבין למה אתה רוצה שהיא תחזור, או שהיא תחזור, מה אתה לוקח? מה, או להבין למה אני רוצה שהיא תחזור, מה? עכשיו אלוהים נותן לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת להבין, אפשרות אחת שהיא תחזור אליך, ותתחתנו באושר ובאושר. מה שאתה רוצה, יתנו לך, יאללה, הכל כלול. מה שאתה רוצה, יתנו לך, נשים. אפשרות שנייה, שתבין למה אתה רוצה שהיא תחזור. ברור שאפשרות שנייה. שתבין? לא בטוח לפתור. אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? כן. זאת אומרת, כשאתה קם בבוקר... אני רוצה לבין... רגע, חכה. זאת אומרת שבהקשר שלה, שום דבר לא מטריד אותך חוץ מלהבין למה אתה רוצה שהיא תחזור? לא אכפת לך, רגע, תעצור. לא אכפת לך אם היא תחזור, לא אכפת לך מתי היא תחזור, לא אכפת לך מה לעשות כדי שהיא תחזור. מטריד אותך רק למה אתה רוצה שהיא תחזור? רק זה מה שמטריד אותך לגביה. לא, אז אתה לא, רגע, אז אתה לא באמת כל כולך רוצה לדעת. לא, כל כולי רוצה לדעת, כי אני מסכים עם כל מה שאתה אומר כאן לגבי זה ש... אתה לא כל כולך. אם עכשיו היית רואה אותה ברחוב, היית פונה אליה? מה? עכשיו היית רואה אותה, היית פונה אליה? אם היית, אה? לא. אז אתה רוצה שהיא תחזור, תכלס? כן. הבנת? אתה רוצה שהיא תחזור. אתה לא רוצה להבין למה אתה רוצה שהיא תחזור. אני אגיד לך מה אני רוצה. אני רוצה, אני, זאת אומרת, אני הבנתי, כאילו, מה שמה זה, לא הבנתי. אני יודע את זה. אני יודע את זה כי זה... רגע, אני אגיד עוד משפט. אתה יודע למה אתה לא מבין למה אתה רוצה שהיא תחזור? למה? למה אני לא מבין? כי אתה לא באמת רוצה לדעת. אני באמת רוצה לדעת, אבל אני... תעבוד על עצמך, לא עליי. ולא על המציאות, כי אתה לא יודע. איך אני יכול? איך אני יכול... תכלס! עובדה שאתה רוצה עוד דברים. מה עובדה שאני רוצה דברים? לדוגמה, אמרת שאתה רוצה שהיא תחזור. לא, אני רוצה להביא למה. אני רוצה לדעת למה אני יושב עכשיו, אני רוצה לדעת למה אני קם אחר בוקר. זה ברשימה ארוכה, יש עוד דבר שאתה רוצה. בסדר. אני רוצה לדעת בכלל למה אני רוצה. למה אני רוצה בכלל? לא יודע, אני שואל אותך, למה אתה רוצה? בוא נעשה למה אתה רוצה. אבל כשאני צריך לשאול את השאלות, אני שואל למה אני בכלל רוצה. זה שואל אותך, עכשיו. מה? בוא ננסה להבין. ביחד. אז איך? בוא ננסה. רגע, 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 אז תעצור. עכשיו עברנו לשאלה אחרת? כן, ברור. לא, לא משהו אלא, זה מההתחלה השאלה הזאת. אז מה השאלה? למה אני רוצה בכלל? תעצור. בסדר? עצרנו, למה אתה רוצה? אתה אם תרצה לשאול משהו? אתה יכול להתערב איך שבא לך, למה לך? סבבה. אוקיי, הלאה. כן, כן. אפשר כוס וחצי. כן, דברו. מה הבנתם עד כה? אני בשאלה, אתה חושב שאני, בשאלה... אני אפשר לפרט אותה. למה לפרט? אולי אם אני אבין את השורש, למה אני רוצה... תקשיב, בוא, כן, אני רק רוצה בשבילנו כאילו לנסות להימנע משימוש במילים מטאפיזיות. השורש, האחדות, הנפרדות, לא, זה אני לא אומר. לא אמרתי שורש, אמרתי שורש, אמרתי לפרט את זה. זה לא התשובה. בוא דבר איתנו בשפה העממית. תחשוב שהוא, אתה יודע, רוצה מילים מצומצם, מילים הכי מצומצמות. אבל גם נגיד שורש, כולה שורש. לא, אם אני אפרק את השורש, עזור, אם אני אבין למה. תראה את השאלה. אם אני אבין למה, דבר על הנמשל, לא על המשל. אבל גם לא, אני אומר, אני רוצה. מי אני אולי? אולי אני אבין מי אני, אז אולי אני אבין... בסדר, זה מקובל עליי, זה הגדרה מקובלת. אבל שאלה אחרת להגיד מי אני. גם מי אני, ענה לי למה אני רוצה לך? מי אני שאני רוצה? אם אני שאלת לי מי אני, זה ענה לי למה אני רוצה לך? לא יודע, אולי כן, אולי לא. אבל רגע, בוא נעצור. לאיפה הגענו? אני רוצה שכולנו נהיה באותה נקודה. באותה שאלה. מה אני רוצה? למה אתה רוצה בכלל? זאת השאלה שלך? כן. אבל זה מה שעשית עד עכשיו, כולנו מדברים על אותו, אתה מדבר על הרצון. אני שאלתי אותה למה הוא לא רוצה דאגות, הוא לא שאלנו למה הוא בכלל רוצה. לא, אבל זה דברים, אתה מתייחס ליחסות, זה כבר ליחס לדברים. אני אמרתי שזה משנה. אתה היית צריך להבין שיש שאלה אחרת. אם אני אומר למה אני רוצה בכלל ולמה יש רצון, זה אותו שאלה בעצם? זה אותו... כן. אז אני אומר,
אז זה בגדול, זאת אומרת, זה השאלה שצריך, כאילו שאני רוצה, אני בכל אופן רוצה להבין, זה גם מה שאתה מנסה להבין באתר, למה בכלל אני רוצה, למה בכלל אני כותב, כאילו מי, טוב, מי כותב זה שאלה אחרת, אבל למה בכלל אני כותב, מה אכפת לך מי כותב, אתה צריך לדאוג למה אני לא רוצה את המציאות, מה אכפת לך מי כותב? למה אני רוצה דבר? אתה כותב, מי שכותב. אבל למה אני רוצה את המציאות זה גם שאלה אחרת. למה אני בכלל רוצה? עזוב את המציאות, למה בכלל אני רוצה? כן. בסדר, המציאות שתהיה משם. לא, למה אתה רוצה? למה יש לך רצון? כן. עכשיו תסביר לי למה אתה שואל את השאלה הזאת. כי אם אני חווה רצון, אם אני חווה רצון, אז אני יודע ש... אני רוצה להתמקד במשהו. האם זאת השאלה היחידה שלך? תקשיב, יש תשובה. אתה אבל לא תבין אותה. כאילו, אתה תבין אותה, אבל היא לא תיתן לך שום דבר. לא, רגע, תעצור, כן. אתה יודע למה אתה לא תבין אותה? כי אני אמור להגיע לבד אליה? לא. אני אסביר לך. כי אתה לא באמת רוצה לדעת למה אתה רוצה. תעצור, חכה, מה אתה לחוץ כל כך? אני לא לחוץ, כי אני לא... זאת אומרת... אתה רוצה להקשיב שנייה? איך אני יכול להבין את זה לבד? מה זאת אומרת אתה לא באמת רוצה? מה, אתה אמור לבטל את עצמי מהכל? לבטל את כל... אני לא יודע, אתה לא אמור כלום. אז מה? אני מסביר לך. אתה יודע מה התשובה? אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אז אין שאלה. זאת התשובה. זו התשובה? אתה שואל למה אני רוצה? תשובה! אין דבר כזה רוצה, רוצה ולא רוצה.